ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות, כל מי שהייתה אמיצה ויצאה במזג אוויר הזה. יום חמישי. בסדר, עדיין גשום וזה. שיעור יהדות והורות לפרשת משפטים, השם של השיעור שלנו היום זה קודם כל תהיה בן אדם, ואנחנו מקדישים את השיעור הזה קודם כל לעילוי נשמת חיים יוסל שמחה בן חי רישה, ולעילוי נשמת הרברט הרש מאיר בן מיכאל, רוח השם תניחם בגן עדן, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, באמת, ולהבדיל אלפי הבדלות, לרפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, טל בן תקווה, חווה דינה אתיה בת ציפור השבע, סיגלית בת יונה, אסתר זלטה בת יהודית, מלכה בת יעקובקה יהודית, יואל ברוך בן מרים חנה, הילה בת איילה, אהרון עמרי בן ציונה, יעקב בן הלן, סילביה בת שרה ואפרים אפי בן חנה, בתור שאר חולי ישראל, השם ישלח להם רפואה שלמה, החלמה מהירה, שיקום במהרה על רגליהם. זהו. אז אנחנו בעניין של שבוע שעבר קיבלנו את חירותנו, חצינו את הים ועמדנו במעמד הר סיני, קיבלנו את התורה, ועכשיו אנחנו מגיעים למצב של אוקיי, קיבלת חירות, מה עם האחריות? בוא נבדוק עכשיו מה קורה עם אחריות. חירות בלי אחריות לא הולכים, אי אפשר. יש לנו נטייה לקחת את הדברים שיש לנו כמובן מאליו. זה נטייה טבעית, זה בטבע שלנו. לא רק שאנחנו לוקחים את דברים כמובן מאליו, יש לנו ואנחנו רוצים עוד. אבל העוד שאנחנו רוצים הוא בדרך כלל מאוד אנוכי. זה תמיד לי, לעצמי, עבורי, בשבילי. זה הטבע שלנו, זה טבע האדם, זה יצר הישרדותי. אם האדם לא ידאג לעצמו, מי ידאג לו? אמרו כבר, אם אין אני לי, מי לי, נכון? וכשאני לעצמי, מי אני? ואם לא אני, ואם לא עכשיו, ומתי? בן אדם חייב לדאוג לעצמו. גם אומרים, ואהבת לרעך כמוך. חייב קודם כל לאהוב את עצמו, כדי שיוכל לאהוב אחרים. אבל, כדי לבנות חברה מתוקנת, אי אפשר שכל אחד יהיה לעצמו. זה לא עובד ככה, נכון? אם כל אחד יעשה מה שבא לו כדי לחיות, אז כדי לחיות טוב אי אפשר יהיה. כדי לחיות טוב צריך שכל אחד יוותר טיפה מעצמו, שכל אחד יעשה טיפה למען האחר, שקצת יוותר על האני שלו בשבילי לעצמי, על הרצונות, על החשקים, כדי שיהיה לנו חברה מתוקנת. וכמובן, זה תמיד כזה בהשגחה פרטית, ישר מגיעה דוגמה טריה, אתמול בחוף הרצליה, זה רץ עכשיו ככה ויראלי, גולש אחד, שבדרך כלל גולשים זה קו ההגנה הראשון נגד תביעות, כי בדרך כלל הם אלה שראשונים מגיעים לתובעים ולאלה שבמצוקה, כי הם נמצאים שם, הם קו ההגנה, והם בדרך כלל אלה ששולפים את התובעים עוד לפני שהמצילים מגיעים. הפעם הים היה ים האכזר, התובע הזה הסתבך, והתחיל להיחבט ולהירסק לתוך הסלעים של השובר גלים בהרצליה. בחור שהיה שם על החוף, בלי לחשוב בכלל פעמיים, עם הבגדים קפץ למים, והחזיק אותו תוך כדי שהוא נחבט בסלעים בעצמו, כדי להחזיק לו את הראש מעל המים. בכלל בלי להתחשב בביטחון האישי שלו, הוא עשה את זה פשוט, הוא פשוט קפץ למים להציל את הבן אדם. שניהם ניצלו, שניהם, הגולש עדיין במצב די קשה, הבחור השני פצוע, צלם חובב שהיה בסביבה צילם את זה, אני אעביר לכם אחר כך שתראו את התמונות. רק שנייה, שנייה, היה שם הצלם בדיוק על החוף, שהוא נמצא שם תמיד כי הוא מצלם גולשים. אז הוא תפס וצילם את הכל במצלמה, זאת אומרת, הוא לא קלט מה הוא רואה, עד שהוא קלט שהוא רואה, קוראים לצלם הזה, רגע, אני כתבתי, ניסים אתון, שצילם את התמונות האלה, וכשכוחות ההצלה הגיעו ולקחו את הגולש, הוא פשוט הסתלק משם, בלי שאף אחד יודע מי הוא ואיך קוראים לו, ומאיפה הוא בא. המציל, הוא פשוט נעלם. עכשיו, בשביל זאת הסיפור הזה עוד יותר דרמטי, הבחור הזה חרדי, זה שקפץ למים להציל את הגולש, זה היה בחור חרדי שהיה בים בלי התבודדות. הוא גם גולש.
הוא גם גולש, הוא חרדי אש הגולש. גולש בדיפרנט. אבל הוא היה לבוש. כן. עם כל החליפה, עם כל הסיפור, עם הכובע, עם הכל. והסיפור הזה, הסיפור הזה מסעיר את המדינה, ולשם שינוי הפעם לטובה, כי זה מראה לנו עוד הפעם שאנחנו הרבה יותר קרובים ממה שאנחנו חושבים, שזה רק בגדים. במהות שלנו אנחנו כולנו, כל ישראל ערבים זה בזה ואוהבים זה את זה, ובאמת אין לנו שום משמעות לבד אלא רק ביחד. בן אדם לבד לא יכול, בן אדם צריך את הביחד הזה. אפרופו זה, אבל מקרה טוב, התורה של ישראל, הייתה לארוחת ערב, סערת הגרזיליה, יפה ביום שישי, בדקה ה-90 לסופר, סגרו לה את הדלת, אני רק צריכה את הגרזיליה, תפתחו, לא. והוא מסביר לה, אם תיסי לפה ולשם, ועמדה שם משפחה בצד, זוג הורים עם שני ילדים, והאישה ניגשת אליה, שמעה לי שאת צריכה פטרוזיליה. אני קניתי ויש לי בקחי. וואו, איזה יופי. קחי, קחי, עושה את עצמו כמה שאת רוצה. ישראל, כן. רק בישראל. אז זהו, אז יצאנו ממצרים, חצינו את הים, עמדנו, קיבלנו את התורה במעמד הר סיני, צעקנו, נעשה ונשמע, ומה עכשיו? מה אחרי כל ההי הגבוה הזה? מה עושים עכשיו? איך לוקחים את כל הדבר הזה ומורידים אותו למטה, לעולם שלנו, למעשה, לעשייה, איך עושים את זה? אז אנחנו בפרשת משפטים, יש בפרשת 53 מצוות, כולן בין אדם לחברו, שמתעסקות בבניית חברה מתוקנת, מתעסקות בחוק ובסדר, אבל זה לא חוק וסדר אנושי, זה משפט אלוקי. זה לא חוק וסדר שבני אדם קובעים, אלא זה חוק וסדר שהקדוש ברוך הוא החליט עליו. אנחנו לא עושים את המשפטים האלה, את המצוות האלה, בגלל שאנחנו רוצים. או בגלל שזה נראה לנו נכון או לא נכון, או בסדר או לא בסדר, או מתאים לנו או לא מתאים לנו. אנחנו עושים את זה כי אני אשר אלוקיכם. זה למה? כי קיבלנו את זה, כמו שקיבלנו את התורה מהר סיני, קיבלנו גם את זה. בעצם מה שזה בא להגיד לנו, שחירות, שיצאנו עכשיו לחופשי, להיות חופשיים, זה לא דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה של כל אחד, במובן של כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אלא חירות צריכה לבוא יחד עם איזושהי אחריות. והאחריות מתחילה בחברה מתוקנת, וחברה מתוקנת מתחילה בבן אדם לחברו. זה מתחיל מהפרט ויוצא אל הכלל. משם זה מתחיל. יש לנו גם, אנחנו המפרשים מאוד מדגישים את ההבדל שבין סדר חברתי יהודי לבין סדר חברתי של העמים האחרים. עוד פעם, עבור יהודי הציווי הוא חוק אלוקי, והוא עושה אותו בין אם זה עושה לו היגיון או לא עושה לו היגיון. בעוד שהגוי או העמים אחרים יקיימו את החוקים או בכלל יחקקו חוקים רק אם זה עושה להם היגיון. אם זה לא יושב להם בהיגיון שלהם, זה פשוט לא נעשה. חוקים, אין חוקים. הבעיה היא כשחברה בוחרת לבחור בעצמה או להחליט בעצמה על חוקים ועל משפטים, אז זה יכול להיווצר בעיות, כשבני אדם מחליטים מה נכון ומה לא נכון, מה בסדר ומה לא בסדר. דוגמאות יש בשפע, בוא נביא רק כמה, למשל, המפלגה הנאצית והיטלר, זה חוקים שבני אדם המציאו, למשל, המלך פרדיננד והאינקוויזיציה בספרד, זה חוקים שבני אדם המציאו, למשל, להבדיל דאש בסוריה, זה חוקים שבני אדם המציאו. זאת אומרת שבני אדם לוקחים ומשתמשים במה שזה לא יהיה, בסמכות שלהם, באיזה אלוהים שהם מחליטים עליו, ובשמו או בעתיו עושים מה שהם חושבים מוצאים לנכון. זה נהיה בעיה, חברה היא לא מתוקנת, יש כאן בעיה, אנשים לא יכולים לחיות בכזאת חברה. כי אין כאן משהו חוקי, אין חוקיות. זה יכול להשתנות, זה משתנה בהתאם לקפריזות של בני אדם, למה שנראה להם נכון ולא נכון. אז כשעושים את זה בשם איזשהו חוק, אז מגיעים למצב שהחברה היא לא חברה מתוקנת, אלא חברה מושחתת, וחברה חסרת מוסר בעצם. עוד פעם, בגלל שזה נשאר על קפריזות של בני אדם, אז המפרשים מאוד מדגישים את ההבדל הזה. ואחת הדוגמאות שאנחנו רואים זה למשל מה היה בדור המבול, כתוב בתורה,
ותשחט הארץ לפני האלוקים, ותמלא הארץ חמס. נכון? זאת אומרת, קודם כל הארץ נשחטה, ואחר כך היא תמלא חמס. זאת אומרת, יש כאן שתי פעולות. קודם כל צריך להיות איזושהי פגיעה בחברה, כן? ואז כתוצאה מזה אין יותר מוסריות. נעלמת המוסריות, יש זה. וגם בסדום כתוב, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אז הרשע הירש, שזה הרב שמשון בן רפאל הירש, הוא היה רב דווקא מהשנים האחרונות, 1800, בגרמניה, מאוד עמוק, והוא אומר שבדיוק כמו שהחמאס והשחטת הדרך של דור נוח, ובדיוק כמו שהרעים והחטאים של סדום היו קשורים ביחד, כן? בדיוק באותו אופן, המשפטים והחוקים שלנו גם משפיעים ומושפעים אחד מהשני. הוא אומר ככה, השחטה מוסרית ודיכוי חברתי הולכים תמיד יד ביד. והכל זה פועל יוצא של חוקים ומשפטים, של סדרים, של הנהגות, של משפטים בעצם. הוא אומר שההתנהגות של החברה משפיעה על המנהגים של הפרטים שנמצאים בה. בני אדם מקבלים הרגלים של מנהגים, של הרגלים של חוקים, לפי מה שהמדינה והחברה קובעת. וליחד עם זה, מה שבני האדם מתנהגים ועושים, גם משפיע על מה שהחברה והמדינה מתנהגת בסופו של דבר. זאת אומרת, זה מין אחד שמשפיע על השני, משפיע ומושפע מהשני. אז הוא אומר שבעצם כשמסתכלים על חברה ורואים מה החוקים שלה, אז מבינים מה התפיסה של העם, מה הסיפור של העם הזה, מה הסיפור של החברה הזאת, לפי איזה חוקים מושתתים פה, לפי איזה חוק וסדר יש כאן במדינה הזאת. לפי זה מבינים באיזה חברה אנחנו חיים, כי זה משפיע אחד על השני. זה כמו ששואלים מה משפיע על מה, התרבות על הטלוויזיה או הטלוויזיה על התרבות. קשה נורא לבודד את זה ולהגיד מה משפיע על מה. זה משפיע על זה וזה משפיע על זה. הם משפיעים אחד על השני. מי הביצה והתרנגולת אנחנו לא יודעים, אבל אם מסתכלים על הטלוויזיה אפשר לדעת באיזה חברה אנחנו חיים. לזאת הכוונה, זאת הכוונה שלו. אז האחריות היא קודם כל ההבנה שאני לא יכולה להחליט בעצמי מה יהיו החוקים שלי ומה יהיו המשפטים שלי, מה יהיו הסדרים החברתיים שלי. למה? מכיוון שאני, אם אני מחליטה לבד, אני יכולה להחליט דברים שהם לא נכונים. למה? כי אין לי את הראייה המספיק רחבה או את התוכנית, כי אני לא עשיתי אותה. אם אין לי את התוכנית אז אני לא יכולה לדעת מה לעשות, נכון? אם ההיגיון של הפרטי שלי הוא בריא, עוד ניחה, אבל מה קורה אם ההיגיון הפרטי שלי הוא לא בריא? אז איזה מין, על מה אנחנו משתיתים את הערכים שלנו, את המשפטים שלנו? אז באותו אופן אנחנו יכולים להסתכל ולהגיד, גם בבית, ילדים לא יכולים להכתיב את הסדרים ואת הנועלים. הם לא המנהלים של היחידה הזאת. אם זה יהיה תלוי בילדים, אנחנו כל יום נאכל במבה וגלידה, לא נתקלח, ונרדם איפשהו, מתישהו. כן, זה אם ניתן לילדים לבחור מה עושים. ברור שככל שילדים גדלים, אז נכון לשתף אותם בהנהגות של הבית, בסדרים של הבית, להתייעץ, לשאול את דעתם, בעדפות שלהם, אבל צריך שיהיה מישהו שמחליט מה יהיו החוקים, שאותם צריך לעקוב. עכשיו זה, ובדרך כלל זה שני ההורים. לא בגלל שזה שני הורים שהם דיקטטורים שרוצים להשליט את סמכותם על הילדים בבית, אלא בגלל שלהורים יש לנגד עיניהם איזושהי תוכנית, איזושהי מטרה, שעל פיה הם קובעים מה יהיו הסדרים בבית. ילדים לא מסוגלים לראות את זה כי הם לא נמצאים בעמדה העליונה הזאת. הם לא רואים את זה מהגובה של השנים, מהגובה של הניסיון. ואפשר להקביל את זה ולהבין את אותו דבר שאנחנו ברור לנו לגבי הורים וילדים העניין, אני מקווה שזה ברור לכולנו. אז באותו אופן אנחנו יכולים גם להבין למה זה כל כך ברור שהקדוש ברוך הוא זה שצריך להחליט על החוקים ועל הסדרים. כי אם הוא מלמעלה והוא זה שיש לו את התוכנית, אז הוא זה שרואה מה נכון ומה לא נכון ומה צריך להיות. ואנחנו בתחתית כאן, בתור הילדים בהקבלה הזאת, במשל ובנמשל, לא מסוגלים באמת לדעת מה מתאים ומה לא מתאים, כי אנחנו לא באותה עמדה, בדיוק כמו שהילדים שלנו לא יכולים להחליט למה לא להכניס סכין לשקע.
אבל למה? אבל למה? אבל למה? אבל למה? אז פרשת משפטים כאמור מתחילה במילים האלה, זה הפסוק הראשון, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. וזאת הפרשה הזאת היא המשך ישיר של הפרשה הקודמת, פרשת יתרו, שהסתיימה הפרשה הקודמת בהתגלות של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שמיעת עשרת הדיברות, והיה המסר שמסכם את כל מעמד הר סיני, ויאמר השם אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. זאת אומרת שיהיה לכם ברור שזה לא קפריזה כאן של מישהו מביניכם, אני מדבר איתכם מהשמיים, אני רואה את הדברים מלמעלה. אתם לא יכולים לראות את הדברים ככה, אני רואה אותם ככה. רש"י מפרש, ואלה המשפטים, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים, שלום ערב טוב תיכנסו, ואלה מוסיף על הראשונים. מה זה אומר? אומר, מסביר לנו רש"י, הוא אומר שיש שתי אפשרויות של לכתוב. פרשה הייתה יכולה להתחיל באלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אבל הפרשה לא התחילה באלה, היא התחילה ב ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז אם הפרשה הייתה מתחילה באלה, זה אומר שיש הפרדה בין מה שהיה קודם למה שיהיה מעכשיו והלאה. שזה וזה לא קשורים אחד לשני. לעומת זאת, כשזה ואלה, זה אומר, סליחה, זה המשך, והוא אומר, מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. מה זאת אומרת? כמו שעשרת הדיברות היו הראשונות, הראשונים שניתנו בסיני, גם אלה שמגיעים אחר כך, גם אלה מסיני. למרות שזה לא נאמר באותו מעמד, הוו הזאת משייכת לנו את זה לאותו מעמד. זה כאילו המשך של אותה פרשה. הרבי מלובביץ' מסביר את זה יותר, והוא אומר, בכל מקום שנאמר אלה, זו פרשה חדשה שאינה קשורה לנאמר קודם. במקרה שלנו השימוש בביטוי ואלה המשפטים מלמד כי כשם שהפרשה הקודמת, עשרת הדיברות, ניתנה בסיני, כך החוקים הללו של פרשת משפטים ניתנו בסיני, כאילו ניתנו בסיני. וזאת כדי להעניק לדינים ולהלכות הללו את התוקף של מעמד הר סיני. למרות שהם לא נאמרו במעמד הר סיני, יש להם את אותו תוקף, את אותו חוזק, את אותו... אותה איכות של עשרת הדיברות שניתנו במעמד הר סיני. הרב משה רייס אומר שהתורה בעצם באה ללמד אותנו, להראות לנו בעניין הזה, למה זה חשוב שנבין שזה מגיע מהר סיני, למה חשוב שנבין שאתם ראיתם כי אני מהשמיים דיברתי איתכם, כדי שנבין שהמשפטים שבתורה, היסוד שלהם הוא לא תמון בבני אדם, אלא היסוד שלהם מגיע מלמעלה, מהקדוש ברוך הוא. אותו רצון של הקדוש ברוך הוא שהתגלה לנו במעמד הר סיני, הוא זה שמכתיב לנו עכשיו את המשפטים האלה. זאת אומרת שמכאן ואילך אנחנו צריכים להבין שכל החוקים של החברה הישראלית, של עם ישראל, הם לא סתם סדרים סתמיים שנקבעו על ידי, כמו שנקבעים אצל תרבויות אחרות, אלא הדינים של התורה, המשפטים של התורה, הם חלק מהתורה של הקדוש ברוך הוא. זה חלק מההנהגה שלנו. הקדושה, כמו שהייתה קדושה במעמד הר סיני ובעשרת הדיברות שניתנו, אותו דבר הקדושה נמצאת גם בדברים האלה, גם במשפטים האלה, גם בחוקים האלה. הרש"ר הירש, עוד פעם, הרב הגרמני הזה, הוא נותן עוד זווית ראייה, מסתכל על זה בעוד זווית ואומר, ואלה המשפטים, בפסוקים הקודמים, כאילו בסוף פרשת יתרו, הכתוב, התורה מדברת איתנו על בניית המזבח, והיא נותנת בעצם ביטוי סמלי לאיזשהו עיקרון שכל היחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה בסיס למשהו. זה בסיס לבנייה של חברה, זה בסיס לבנייה אנושית, זה בסיס לבנייה אישית של כל אחד ואחד מאיתנו, זה בסיס לבנייה חברתית שלנו כחברה, ו... כמובן זה משליך על כל העולם כולו. הרי עד היהדות לא היה יום מנוחה למשל. יום המנוחה זה רעיון שהיהדות הכניסה לעולם.
לא היה השבוע של שבעה ימים לפני זה, לא היה רעיון של יום מנוחה. עוד הרבה רעיונות מגיעים מהיהדות. אבל בניגוד אלינו, שאר האומות לקחו מה שמתאים להם. מה שמסתדר להם עם ההיגיון, מה שמתיישב להם, מה שעושה להם, בסדר מותר להם. הם צריכים, עליהם חלים שבע מצוות בני נוח. לא 613 המצוות שלנו. אבל עדיין צריך להבין שיש כאן איזשהו הבדל. אז הוא אומר, למשל, על המזבח כתוב, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. הציווי בפרשה, בסוף הפרשה הקודמת, זה לבנות מזבח מאדמה, ולא מאבנים. למה לא מאבנים? כי על אבן מניפים את החרב כדי לחצוב אותה, או איזשהו ברזל מניפים עליו, לחצוב עליו, ערב טוב. וגם כתוב לבנות את המזבח בשיפוע, ולא במדרגות. למה? כדי שלא, כתוב, אשר לא תגלה רבתך עליו, שלא, שהחצאית לא תיפתח יותר מדי, לעלות בצעדים קטנים בצניעות, לא במדרגות שמרחיבות את הצעד כל כך הרבה. אז הוא אומר, כל הדברים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, יש דברים אנחנו יכולים להבין את ההיגיון שבהם, אבל אנחנו צריכים גם להבין שהם סימבולים. יש להם עניין ספציפי, אבל יש להם גם עניין סימבולי, שהוא בא ולהגיד לנו שבעצם, החוקים שאתם מקבלים, יש כאן עניין של מוסריות, של טוהר, של קדושה, של צניעות, שאין אותם בחוקים שהם מעשה ידי אדם. לא יכול להיות אותם בחוקים של מעשה ידי אדם. הבסיס של החברה היהודית מושתת על צדק אנושי כמו שהקדוש ברוך הוא מכיר אותו, לא כמו שאנחנו מבינים אותו בהכרח. כי גם זה עוד הפעם, זה תלוי לקפריזות. אם אנחנו מסתכלים על פני ההיסטוריה, אנחנו רואים שחברות שינו את הערכים שלהם לפי איך שהתאים להם. אז אין כאן משהו שהוא חוקי. אין חוקיות בחוקים בעצם. הוא אומר שאם אנחנו באים ואומרים לא לבנות מזבח מאבן בגלל שחרב הונפה עליה, יש כאן איזשהו מסר לחברה עצמה להיות חברה לא אלימה. תתרחקו מאלימות. זה לא רק העניין של המזבח עצמו, זה בכלל איזשהו מסר של אל תהיו אלימים, אלימות זה לא דבר חיובי. כל כך לא חיובי בעיניי שאני רוצה שתבנו לי מזבח, לא מזהב, לא מכסף, לא מפלטינום, מאדמה, מאדמה, מהדבר הכי בסיסי כמו במדבר. זוכרים שדיברנו על החול של המדבר, על הצניעות של החול של המדבר. מזה הקדוש ברוך הוא מבקש שנבנה לו מזבח. מה זאת אומרת? המזבח עדיין היה מחול, כן. איך זה שייך לאלימות? לא הבנתי. החרב. כדי לבנות משהו מאבן צריך עם חרב לחתוך את האבן, לסטט את האבן עם חרב. חרב זה דבר של אלימות. גם אם זה פטיש, לא משנה, או יזמל, זה משהו שחותך. וזה ממתכת. אז את הדברים... גם חול ואדמה יש בכל מקום. זה לא דבר שצריכים לחפש. אבל זו לא זאת הסיבה. זאת לא הסיבה למה דווקא מחול. הסיבה למה זה מחול הוא כתוב בפירוש. כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. זאת הסיבה. זה גם סמל, זה דבר פשוט שלכל אחד יכול להגיע. נכון, כמו שקיבלנו תורה במדבר. נכון, כמו שקיבלנו תורה במדבר על החול. של המדבר, באותו אופן גם המזבח. אבל יש עוד סיבה למעבב הזאת של החיבור. עשרת הדיברות שקיבלנו בפרשה הקודמת, פרשת יתרו, מתחילות במילים של הדיבר הראשון. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה הדיבר הראשון. אז את הדגש אנחנו נשים על שלושת המילים הראשונות. אנוכי השם אלוקיך. שלוש מילים. רש"י אומר על המילים האלה, ואלה המשפטים, כמו שאמרנו, מה הראשונים מסיני? גם האלו מסיני. והרבי מלובביץ' אמרנו מדגיש שיש להם את התוקף של מעמד הר סיני. אז אני חושבת ששניהם, למרות שיש פירושים אחרים, מתכוונים לשלושת המילים האלה, דווקא לאני השם אלוקיך. למה? כי כמו שעשרת הדיברות פותחות באני השם אלוקיך, עכשיו, ואלה המשפטים, אם אתם מדברים על הראשונים ועל התוקף,
אז התוקף זה אני השם אלוקיך. כי עשרת הדיברות, מה התוקף של עשרת הדיברות? הוא מתחיל, אני השם אלוקיך שהוציא אתכם מארץ מצרים. אז אני חושבת שזה הקשר, גם הוו הזאת מתחברת באמת, באמת בלבן, אני אנוכי השם אלוקיך. ואלה המשפטים, גם זה ממני. גם זה ממני. מאותה תורה, מאותו חוק זה מגיע. הוא בעצם אומר לנו, אנוכי השם אלוקיך, סליחה? אני מתכוון, ואלה, שאומר ואלה, כאילו מחדיר אותי אחורה, לא, פרשת משפטים פותחת במילים ואלה המשפטים. נכון, אז שאת אומרת, ואלה המשפטים, שאת אומרת, הווה הזה. הווה הזה, אחורה, כן, לשם, כן. זה לא כאילו, זה לא, ואלה המשפטים שאני הולך להגיד לך? כן, אבל זה ומכיוון שזה קשור למה שהיה קודם. זה מתקשר למה שהיה קודם. הוא אומר, אל תנסו להבין את ההיגיון שלי, כמו שכשאני, אנוכי, זה שהוצא אתכם מארץ מצרים, אמר לכם לעשות קורבן פסח, ואנוכי אמר לכם למרוח באזוב את המזוזות עם דם, ואנוכי אמר לכם להישאר חגורים עם הנעליים כל הלילה, ואנוכי אמרתי לכם, יאללה, אודרופ למדבר, והלכתם, אותו אנוכי, אותו זה, שעשה לכם את כל הדברים המופתים האלה, אותו אחד שדיבר איתכם מההר, אותו זה אנוכי, זה אותו אני, שעכשיו נותן לכם את המשפטים האלה. זה אותו דבר, זה הכל קשור בהכל, לא מופרד, לא להפריד. והרש"ר הירש אומר שאנוכי השם אלוקיך, זה משפט שהוא היסוד של כל היהדות, עליו מושתתת כל היהדות, על המשפט הזה, על אנוכי השם אלוקיך. זה הדיבר הראשון שלנו, זה מה שאנחנו כל הזמן מזכירים, זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, כי אנוכי השם אלוקיך שרוצה אתכם מארץ מצרים מבית עבדים. אז אנחנו אומרים, כדי שאפשר יהיה לסמוך על מישהו שאומר לך, צמחו עליי, אני השם אלוקיכם, צמחו עליי, הוצאתי אתכם מארץ מצרים, הכל היה בסדר, סידרתי לכם, כל המצרים מתו, יצאתם ברכוש גדול, יש לכם מן, יש לכם צלב, עננים, שמש, עשן, הכל מסודר לכם, תשמחו עליי. אבל כדי שאפשר יהיה לסמוך על הרועה הזה שמוביל אותי במדבר, בעיניים עצומות, לסמוך עליו, ולהגיד על כל דבר שהוא אומר לי אמן, אני צריכה לסמוך עליו. זאת אומרת, זה לא כזה פשוט, לסמוך על מישהו, נכון? לתת כזה אמון במישהו, שאני מסוגלת כזה, את מכירים את המבחן הזה שעומדים ונופלים אחורה? לסמוך על מישהו בעיניים עצומות. כדי שילדים יוכלו לסמוך על ההנהגות של ההורים שלהם, על החוקים של ההורים שלהם, על הסדרים של הבית, כדי שהם יוכלו לסמוך על זה, הם צריכים קודם כל לסמוך על ההורים שלהם. הם מרדנים, רגע. אז אם אנחנו צריכים, הילדים צריכים קודם כל לסמוך על ההורים שלהם, איך אפשר לסמוך על מישהו שלא סומך על עצמו? זה תגידי לי. איך אפשר, זה לא, אני לא מאשימה, אבל זה באמת נורא קשה. אמהות צעירות מגיעות לטיפות חלב, מבלבלים להם את המוח, כן תשכיבו על הגב, לא תשכיבו על הגב, תשכיבו על הבטן, תשכיבו על הצד, כל 4 שעות, כל 3 שעות, הוא כן עולה במשקל, הוא כן בעקומה, הוא לא בעקומה, מערערים להם את הביטחון שלהם בעצמם, הם כבר לא יודעות מה נכון ומה לא נכון. מיליון מסרים, מיליון עיצות, מיליון דברים, לא יודעים מה נכון. זה מערער את הביטחון. אז מתחילות את האימהות שלהם בחוסר ביטחון, בלא לסמוך על עצמי. מה נכון, מה לא נכון. האימא הזאת אומרת ככה, חמותי אומרת ככה, אחותי אומרת ככה, השכנה אומרת ככה, אחות בטיפת חלב אומרת משהו אחר. מה עושים? לא יודעים. It's partially normal לאימא חדשה לא להיות בטוחה. זה נכון, אבל מצד שני גם אנחנו צריכים לזכור שהסיבה שזה ככה היום, זה בגלל שהחברה שלנו השתנתה. פעם גרו בצורה אחרת, גרו קרוב יותר לבני משפחה, גרו יותר בחמולות, נגיד ככה, גם אם זה לא היה באותו בית, אז גדלו מראש עם המון ילדים מסביב, וראו את זה מסביב, וזה נהיה טבעי, וזה לא היה כזה מפחיד להחזיק תינוק קטן, או לחתל אותו, או לשים אותו באמבטיה. ילדה בת 10 כבר חיתלה בקטינוק. כן, כן, כן. לא, לא בגיל 10, אני שכחי. אני בגיל 11 עשיתי בייביסטר כבר על תינוקת. גם אני. על תינוקת, כאילו תינוקת שנולדה הרגע.
עניתי כמה ישנה לידה, כמה בלילה, עושה לה דייסה, מאכילה אותה, כי אמא שלה לא יכלה לטפל בה. זה מה שהייתי עושה בלילות, הייתי הולכת לבית ספר ובלילה, הייתי עושה ישנה שם, ומטפלת בילדה. לא יכלו לטפל, אמא לא יכלה, היה לה דיכאון חזק אחרי לידה, לא יכלה לטפל בה. אז במשך היום הסבתא הייתה, האחות הייתה, האבא היה, ובלילה אני. כן. אז אז לא היה קשה לטפל בילדים שלך. לא, בילדת הכנסת. אני גם גרתי בקיבוץ אחר כך, זה בכלל זה, אבל לא משנה, כן, לא, לא היה לי כזה... לא, לא היה לי כזה מביא, כמו שאני רואה לי אמהות אחרות. לא יודעת מה, איך להתחיל עם זה. היום זה שם. אבל גם ילד, גם נערה, את לא יודעת את כל מה שמסביב. את רואה את האתגר שלך, ואת מדברת, אבל כשאת בא קטן יותר... כשאת אימא זה משהו אחר. אתה יודע, יש חיסונים, יש ככה, יש לך יותר אינפורמציה, זה כבר גורם לך... אבל יש יותר, אז זה בדיוק העניין, לפעמים העודף אינפורמציה רק מבלבל יותר. אז לגדל ילדים, אנחנו כולנו יודעים שזה יותר מכמה, לכל כמה שעות הוא אכל, וכמה חוגי העשרה רשומים. לגדל ילדים זה קודם כל לדעת לאן הולכים. צריכים לדעת מה המטרה, מה המטרה. האם ההורים יודעים לאן אנחנו הולכים? האם להורים יש איזושהי דרך ברורה? האם הם יודעים מה המטרה הסופית? זאת אומרת, היום שומעים הרבה מהורים צעירים, כאילו, מה אתם רוצים לילדים שלכם? שיהיו מאושרים. שיהיו יהיו מאושר, שהיא תהיה מאושרת. זה נכון, זה נחמד, אבל אושר זה פועל יוצא של משהו. זה לא יכולה להיות מטרה בפני עצמה. כי אם האושר הוא מטרה בפני עצמה, זה בעיה. ואז מה אם הוא לא מאושר, אז מה עושים? אם יש לו מצב רוח רע, אז מה עושים? תחשבו גם, יש גם את הסיפור הזה של... איך קוראים לו? סילברסטיין, העץ הנדיב. נתן ונתן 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 וכל זמן נתן והיה מאושר ונתן והיה מאושר ונתן והיה מאושר ונתן והיה מאושר. בסוף לא נשאר עץ. אבל העיקר הוא היה מאושר. זה לא עובד. כאילו אושר זה לא מדד. אושר זה איזה פועל יוצא של משהו. וגם בן אדם לא יכול להיות מאושר כל הזמן, כי כל הזמן אותו דבר זה פלט ליין. ופלט ליין זה מת, זה לא זה. אושר זה דבר... בן אדם כמובן צריך לתת לזולת, אנחנו חייבים לתת לזולת, אבל אי אפשר להפוך לאפס, אי אפשר לתת עד שאתה נעלם, להתרפס עד כדי כך שהבן אדם עצמו נעלם. דיברנו על זה בשיעור שעבר הרבה על העניין הזה של הענווה, שזה ההפך מכניעה. כן, ההפך. אז איך ילדים יכולים לסמוך על ההורים שלהם אם ההורים לא מספקים לילדים שלהם הכוונה? יש הרבה הורים היום שבאמת מגיל אפס כבר אומרים, אנחנו נציג בפניו את האפשרויות ושיבחר לבדו. כאילו, איך הוא יבחר לבדו? הוא עוד לא עבר כלום בחיים, איך הוא יכול לבחור משהו לבדו? אבל הם הציגו את האפשרויות. כן, הם הציגו את האפשרויות. אז איזה ילד יבחר לבדו ללכת לישון בשמונה, בלי טלוויזיה? איזה ילד יבחר לבדו לקום בשבע בבוקר מהמיטה? איזה ילד יבחר לבדו לאכול חביתה עם גבינה לבנה וירקות? איזה? What about the gender X? ראה, אתה לא רוצה להיכנס לזה. אני לא רוצה להיכנס לזה. Let them choose their gender. כן, let them choose. זה רק lately. די, זה עזבי, זה כבר, תראו. זה לא שיהיו ככה, זה גם תראו איך שבאת מתנהל, הבית מתנהל, יש חופשיות. וכולם רואים טלוויזיה, אז הילדים לא יוכלו לישון בשמונה ותשע, אבל אם יודעים שבשעה הזאת אבא הולך רגע למשרד ואמא עושה את הילדים, אז הילדים יודעים שהם הולכים לישון. ואם זה עובד לכם? תלוי תלוי. תלוי איזה גיל. גם תלוי איזה פרט. אני חושבת שזה מאוד תלוי בכל בית, ואם זה עובד לכם נהדר, זה לא נראה לי סידור נכון, אבל אם זה עובד לכם, אז למה לא? ילד צריך שינה. שינה זה הדבר הכי חשוב. אז הם קמים בשש בבוקר, צריכים ללכת לישון. יש לי חברה למשל שהילדים שלה... צריכים ללכת לישון. לא, אי אפשר. היא יכולה, היא עושה את זה. באיזשהו... לא כיבוי אורות, הם שוכבים במיטה ורואים... לא, כיבוי אורות. לא, טלוויזיה ולא נעשה. בואו נחזור לענייננו.
ילדים, אתם צריכים להבין שילדים מצפים מההורים שלהם ובצדק שיספקו להם סביבה בטוחה לגדול בה. וסביבה בטוחה לגדול בה זה סביבה עם גדר. זה סביבה שיש בה גדר שיודעים שאני בטוח כאן בפנים ולא יקרה לי כלום. אני לא נופל, אין איזה עד שאני אפול ממנו. המקום הזה בטוח בשבילי. ולמה הוא בטוח בשבילי? כי אני עם גדר. כי הגדר שומר עליי שאף אחד לא ייכנס, וגם שומר עליי שאני לא אברח בטעות. אז אם אני מרגישה בטוחה במקום שאני נמצאת בו, אני יכולה בחופשיות לעשות מה שאני רוצה. ככה אני לא הולכת לאיבוד, אני יכולה לרוץ חופשי ולא הולכת לאיבוד. ותחשבו גם על זה שאיך אפשר לסמוך על הורים, מה קרה? זה לא חופשי, אבל זה לא חופשי, כי יש גדר. אני יכולה אבל בתוך הגדר לרוץ בחופשיות. זה לא חופשיות. זה כן חופשיות. זה חופשיות בתוך הגדר. רגע, אז מה זה חופשיות? זה כאן אנמל נזו, זה לא חופשי. אז מה זה גטו? רגע, רגע, רגע. גטו זה גם היה גדר, ויכלו לרוץ בתוך הגטו בחופשיות, אבל רק בתוך הגטו. אוקיי, יש משהו. חופשי זה wrong world. אז זה לא כל כך חופשי, כי אתה עדיין בגטו, ואתה רץ חופשי בגטו, אתה לא יכול לצאת החוצה. אוקיי. מסגרת אולי. אוקיי. אולי העם. לא גדר, מסגרת. מסגרת. אני כן רואה את זה כגדר, אבל בסדר, אני מבינה על מה מדברת, על הגטו ועל הזו. אני מבינה, ואנחנו מדברים על ילדים, וילדים צריכים את זה. ילד כדי לסגשג. הוא צריך מסגרת, הוא לא צריך גדר. כן, אבל מסגרת זה משהו שמגדר, זה משהו שממסגר. מה זה משנה איך את קוראת לזה? לא, זה חופשיות פה. הם לא באמת חופשיים. הם כן באמת חופשיים. כמו שאנחנו ביהדות, אנחנו לא חופשיים לעשות מה שבא לנו. We have to follow the rules. החוקים. We have to follow the rules. We have to do this. We can't kill anyone. אוקיי. אנחנו לא חופשיים. יש לנו rules. קיבלנו rules. אוקיי, אבל את חופשייה לבחור בהם. מה זאת אומרת? מה זה חופשייה לבחור? את יכולה לבחור? את יכולה? אבל זה לא. אבל זה לא בתוך המסגרת. אז את יוצאת מהמסגרת, ואז את לא בטוחה. מבינה? כי אז ברגע שעבר, יצאת מהמסגרת, ועשית משהו שאת לא אמורה לעשות, אז איבדת את החופש שלך. כל זמן שאת בתוך המסגרת, את חופשייה. את באמת, תחשבי על זה. בתוך המסגרת אנשים הרבה יותר חופשיים מאשר מחוץ לה. כי מחוץ למסגרת זה נורא מפחיד. את לא יודעת לאן ללכת. העודף הזה, העודף של אפשרויות, הוא מאוד מבלבל. I agree. מאוד מבלבל. עכשיו, יש עוד אישו עם הורים. עוד אישו? כן, שקשה לסמוך על הורים, שבמקום להיות החלטיים, הם כל הזמן בעמדת הסברה, מסע ומתן והתנצלות. זה כל הזמן מצפים שהילדים יסכימו איתם. אין החלטתיות, אין החלטה. יש הסברים, מסע ומתן, התנצלויות. למה? כי זה חייב הכל להיות בנעים. אבל זה לא הגיוני. שזה טוב או לא טוב? זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. זה פשוט לא הגיוני. ילד חייב שיהיה לו את המסגרת של מה נכון ומה לא נכון ומה מותר ומה אסור ומה בסדר ומה לא בסדר, שיאפשרו לו בתוך המסגרת הזאת לבחור, אבל לבחור מתוך מבחר שמתאים לו, לא מתוך מבחר שלא מתאים לו. The new parents לא אומרים את המילה no. כן, סיפרתי לך את זה. היה לי אורח. סליחה, ואז אנחנו מדברים על יום כיפור, ואני אומרת לו, כן, ואני אלך בהם ונגיד סליחה, והילד עושה ככה. מסכן הילד. Don't use the word no. מסכנים. למה לא? נכון שזה לא טוב להשתמש במילה לא, לעשות פיחות, ולהשתמש בזה על כל דבר. כאילו, תסדרו את הבית בצורה כזו שלא צריך להגיד כל הזמן לא. אבל לא זה לא מילה גסה. מותר להגיד לא. גם לא זה תשובה. זה מותר להגיד לא. אז אפשר בתוך המסגרת להציע לילדים מתוך האפשרויות שאנחנו חושבים שהן מתאימות, לאפשר להם לבחור. כאילו זה חשוב לתת לילד את האפשרות הבחירה, אבל לתת לו לבחור, למשל לילדים קטנים, עוד 5 דקות אנחנו גומרים לשחק, מה את רוצה לעשות קודם, להתקלח או לאכול ארוחת ערב? הנה יש אפשרויות, יש בחירה. אבל זה מתאים? או בגיל יותר גדול, אני לא יודעת, אנחנו עוד חצי שעה צריכים לצאת מהבית. את רוצה שאני אזכיר לך שאת תגיעי לבד? זה בחירה, לא? נותנים לבחור.
או רוצים לילד יותר גדול, הנה 100 דולר לקניון, לך לקנות עם זה בגדים, אבל מותר לך לקנות עם זה רק בגדים. זהו. אז נותנים חופש, נותנים חופש. אבל נתת 3 דוגמאות, אבל באמת אמרת שכל 3 דוגמאות, אז זה make sense. מה לא מקסנט? איזה דוגמאות? יש הורים שנותנים לילדים שלהם, אנחנו ניתן לכם לבחור. נכון. לא מקסנט. למה לא מקסנט? יש כאלה. Between the proper options. לא, אני מדברת על 3 אפשרות שנתתי להורים שאי אפשר לסמוך עליהם. כן. אז אחד היה... שנותנים לילדים. שנותנים לבחור לבד, השני היה אלה שנכנסים למסע ומתן כל הזמן, והשלישי היה... בתוך מסגרת. בתוך מסגרת חופשית. מסגרת, אבל אתה יכול להיות בתוך המסגרת. בדיוק, זה האופטימום, זה האופטימלי, זה האפשרות האופטימלית. בוודאי שצריכים ללמד את הילד לבחור ולעשות בחירות ולהחליט ולחשוב ולעשות העדפות, אבל צריך לעזור לו, אי אפשר להגיד לו, יאללה, תבחר מהכל. עשו למשל, מרסי גלאק עשתה ב-2003, אני חושבת, אני חושבת שזה היה ב-2003, היא עשתה מחקר, ובדקה שתי קבוצות לאורך שנים, שתי קבוצות של נשים יהודיות, אחת אורתודוקסית ואחת חילונית, לגבי הפרעות אכילה, אחוזים של הפרעות אכילה. 80% יותר יש לנשים חילוניות מהנשים האורתודוקסיות. ניסו למצוא למה, מה הסיבה, למה... חופות כל היום. לא. מה? יש גבולות. אז למה? בשכונה שלנו. מה מה החילוניות יש להם הפרעות אכילה? 80% יותר הפרעות אכילה. 80% זה הרבה. למה? לפי המחקר שלה, מה שהיא מצאה, ש-2003, זה גם מתאים דרך אגב למחקר שעשה איתן בחר באוניברסיטת ירושלים, באוניברסיטה העברית, מה שהיא מצאה זה, שנשים אורתודוקסיות יהודיות גדלות מראש עם תפקיד מאוד מוגדר. האופציות שעומדות פתוחות לפניהם מאוד מוגדרות. יש להם ערוצים שהם יכולים לבחור בהם. יכולות נגיד לבחור בין 10 דברים. מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדולה? יש לך 20 דברים לבחור מהם. לעומת נשים חילוניות שהכל פתוח בפניהם. וכשהכל פתוח בפניי, אני כבר לא יודעת מה אני אמורה להיות. זה מה שהם עשו במחקרים שלהם. איתן בחר... בחברה הדתית היום בישראל הכל פתוח לכל אנשים. אוקיי. איתן בחר גם כתב על זה ספר, הוא כתב לזה הפחד לתפוס מקום. יש מאחורי זה הרבה מחקר עומד מאחורי זה. אני נותנת לכם את זה קצה על מזלג רק כדי להסביר את הרעיון שחופש... פרוץ הוא אף פעם לא טוב. הוא לא עוזר לבן אדם לנהל את עצמו. בן אדם צריך איכשהו שיאספו אותו, שיגבילו אותו. שיתנו לו לבחור, אבל לא את הכל. כי כשיש לי יותר מדי, זה נורא קשה. תסתכלו גם על ילדים, למשל, בתיכון. מרוב עצים לא רואים את היער. כן, יש ילדים מאוד מוכשרים שטובים בהרבה מאוד דברים. הם נורא מבולבלים, לאן ללכת? מה לעשות עם החיים שלהם? לאיזה קולג' ללכת? באיזה מייג'ר לבחור? הם לא יודעים. לעומת אלה שברור להם, זה מה שהם מוכשרים בו, ועל זה הם הולכים, זה הרבה יותר פשוט. אבל מה האחוז של ילדים שיודעים בגיל 18, כשזה באמת מה שהם, או שהם מוכשרים? בדיוק, אם אתה מוכשר רק בזה, אז... ברור לך, אתה הולך לבחירה, אתה הולך לבחירה, אתה הולך לבחירה, ובארץ דרך אגב זה גם מוכח למשל שגיל ההתבגרות מתאחר בגיל זה, בגלל הצבא, אבל נדבר על זה פעם אחרת. נדבר על זה פעם אחרת. אז גיל ההתבגרות? מתאחר, כן, בגלל הצבא. הוא ממשיך לגילים יותר מאוחרים. לא עכשיו, פעם אחרת נדבר על זה, על גילי בגרות. אז אנחנו חוזרים לרועה, לזה שמנחה אותנו ומדריך אותנו, ואנחנו אומרים שאנחנו צריכים להיות להוות משענת ולא להיות קנה רצוץ. להיות משענת זה משהו שאפשר להישען עליו, לא משהו שדוחפים אותו ונשבר כל שנייה. כי בסופו של דבר מי שנפצע מזה זה שנשען. אנחנו לא רוצים שיפצעו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני זה שתכננתי כאן את כל ה... דבר הזה, כל הקונסטלציה הזאת שנקראת העולם הזה, ואני יודע מאיפה אנחנו באים ולאן אנחנו הולכים, ואני יודע מה התוכניות שלי בשבילכם, אז אני גם יודע מה תוכנית הפעולה.
אני יש לי גם את המנואל של ההפעלה, ואני פשוט נותן לכם את זה. מה הדרך הכי טובה בשבילכם לעשות? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה רש"י אומר? אשר תשים לפניהם כשולחן הערוך ומוכן לאכול בפני האדם. כאילו זה מונח, הכל לפניכם, הנה הבחירה. מונח הכל לפניכם, תבחרו. מה שמתאים לכם מהמשפטים האלה, תיקחו ותעשו. אתם לא חייבים לעשות את הכל. אבל אם אתם נתקלים במצב, אז הנה יש לכם פה את ה... פה יש לכם את המברג הזה, ושם יש לכם את הפלייר ההוא, ושם יש לכם את הפטיש הזה. כל דבר מתאים לעניין ספציפי מסוים. זה מונח לפניכם, רק תיקחו ותשתמשו. כן. ובמדרש תנחומה כתוב, תשים לפניהם, ולא לפני עקום. עקום זה עובדי כוכבים ומזלות. והוא אומר, אבל לישראל נתתי להם מצוות וחוקים טובים שנאמר, זה כתוב בויקרא, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אני השם. כל הדברים האלה שאני נותן לכם, זה לא כדי לחנוק אתכם, זה כדי שתוכלו לחיות. וזה כדי שתוכלו לחיות טוב. לא רק בעולם הזה, אלא גם בעולם הבא. לא רק בעולם הזה, כן. אנחנו נמשיך. זה אמרנו, זה אמרנו, חי בהם. אוקיי. הרש"ר הירש עוד מוסיף את זה, הוא אומר את משפטיי כאן, בפתיחה לחוקים, זה בויקרא, הוא מזכיר קודם כל את המשפטים, למה? כי הוא אומר שזה כנראה בא ללמד אותנו הדבר הזה, שהסדר החברתי עומד על הסדר המוסרי. עוד פעם, המוסר שלנו כבני אדם מושפע מהסדר החברתי שלנו, והסדר החברתי שלנו מושפע מהמוסר האנושי של כל בני האדם. אז אנחנו חייבים להבין את הסדר הנכון. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לכם, הנה, קודם כל אני נותן לכם את זה. כדי שתהיו חברה מוסרית, כדי שתהיו חברה אחראית, כדי שתהיו חברה מתוקנת, אנחנו מתחילים קודם כל עם האדם. עם האדם בינו לבין עצמו. לפעמים זה קשה לבוא לילדים, במיוחד של הדור הזה שלנו, זה דור לא פשוט של הילדים של היום, שהם, במיוחד אצל הצברים, שקשה להם מאוד להוריד ראש בפני סמכות. כי כצברים אנחנו גדלנו על כניעה שווה מוות, כצון לטבח, לא נכנעים. אנחנו נלחמים ולא נכנעים. אבל ההפך מכניעה זה לא להיות טיפש, כי זה לא חכם לא להקשיב למישהו שיש לו יותר ניסיון ממך. וזה לא חכם לא להקשיב למישהו שיודע ממך, יודע יותר טוב ממך, מישהו שבאמת יותר חכם ממך. וזה גם לא יודעים את זה. וגם זה גם לא חכם לחשוב שבגלל שיש לך שכל אתה יכול לחנך את עצמך. זה לא הגיוני לחשוב בצורה כזאת. זאת אומרת, זה כבר מתחילה להיות חשיבה מעוותת. אברהם לינקולן אמר שלעורך דין שמייצג את עצמו יש לקוח אידיוט. אני אגיד לך את זה באנגלית. Because I was Lincoln, I was distracted. אז בלינקולן, סליחה. הוא אמר, he who represents himself has a fool for a client. I like that. אז אם אנחנו רוצים לגדל ילדים חכמים ונבונים, אנחנו צריכים להתחיל מללמד אותם אחריות. אחריות זה המפתח לחופש, המפתח של החירות. לא רק של עצמנו, אלא שלהם, של הילדים שלנו. וחשוב שנבין שאנחנו לא מחנכים אותם לקונפורניות, אנחנו לא מחנכים אותם להיות עדר. זה לא זה המטרה. להישמע לחוקים ולהכניע את עצמך בפני מישהו שיודע יותר ממך, זה לא להיות טיפש, בכלל לא. זה גם לא קונפורמיות, זה פשוט להבין שאם אני רוצה את טובתי, אז כדאי שאני אנהג ככה, כי רק זה יעזור לי להגיע למיצוי הכי טוב של עצמי, יעזור לי להיות מישהו שמתפקד טוב יותר בחברה, אני אשפר את החברה, ובזה שהחברה תשתפר, אני אוכל לשפר את עצמי עוד הפעם. זה מין מעגל כזה שמזין את עצמו כל הזמן, משפיע ומושפע. זה מתחיל עם החינוך ועיצוב האישיות של כל אחד ואחד, אבל כל אחד ואחד הם גם הפרטים של החברה כולה.
אז ככל שהחברה, ככל שהפרטים שבחברה צומחים ועולים והמידות שלהם טובות יותר, האישיות שלהם טובה יותר, החברה עצמה כולה היא חברה איכותית יותר. וכשהחברה איכותית יותר, כל הפרטים שבה, האנשים שבה, גם יש להם יכולת לצמוח עוד ולגדול מזה. זאת אומרת שההשקעה בעצם בחינוך כן נכון של הילדים, לא להיכנע לכל הגחמות שלהם בגלל שקשה לעמוד מולם היום. אנחנו בעצם עוזרים לילד הזה לא רק לו להגיע למצב שהוא יהיה מבוגר שמתפקד טוב יותר בחברה, אלא מביאים אותו למצב שהחברה שהוא יבנה, בגלל שהוא כזה, תהיה חברה מתוקנת יותר. אני ברורה במה שאני אומרת? כן? אוקיי. תחשבו על זה שרואה של עדר, באמצע הדרך, באמצע הוואדי יעמוד וישאל את העדר, לאן הולכים היום? לאן בא לכם ללכת היום? מה לאן בא לכם? עם כל האיזות, כל אחת תקפוץ לאן שהיא רוצה, מה? בסוף היום כולם יהיו רעבות וצמאות. הרואה יודע איפה נמצא האחו עם העשב הרח, הרואה יודע איפה נמצא המעיין, הוא מוביל, לכו אחריו. הוא יודע, הוא מכיר את הדרך, לכו אחריו. גם כשהוא נותן גבולות, הוא אומר, did I do the right thing? זה הורה שלא סומך על עצמו. על זה התחלתי עם הדבר הזה. כן, אבל גם הורה שסומך על עצמו ואומר... אז למה did I do the right thing? כי לפעמים יש לך הרהורים, אם אתה עושה את הדבר הנכון. אוקיי, את יודעת למה יש לך הרהורים? כי את אחראית. אם לא היית אחראית, לא היית מהרהרת, היית עושה וזהו. במשחק כדורגל, כדורסל, בדרך, במזורים, עצור, בלב. כן, ובלילה, ראית בלילה מישהו עוצר בעצור, בחובות הקטנים? אוקיי. לא רואים, לא יודעים, אז יאללה, אבל זה לא עובד ככה. נכון. זה צריך לבוא בפנים. עצור, אז עוצרים. בין אם מישהו נמצא שם או לא נמצא שם. נכון. אז... איך הוא תבוא עפסה? כן. אנחנו אמרנו כבר שסוף... אנחנו אומרים סוף מעשה במחשבה תחילה. צריכים לדעת לאן הולכים כדי לדעת מה עושים היום. אם לא יודעים לאן הולכים, אז בטח אנחנו, גם אנחנו הולכים בחושך. אז איך נדע מה לעשות, איך לעשות, מה להגיד, מה נכון, מה לא נכון. צריכים לדעת מה הדרך, מה הכיוון, מה המטרה. ותזכרו שאושר זה לא מטרה. אושר זה פרודקט של משהו. אז היום קשה. אבל גם כשאנחנו מתכננים, ויש הרבה פיצוצים בדרך. זה לא משנה, אבל את יודעת מה המטרה. אנחנו מתכננים והוא צוחק. אוקיי, בסדר, אבל אני לא מדברת על זה. אני מדברת על התוכנית שלך לגבי איך את מחנכת את הילדים. את לא יכולה לקבוע מה יקרה בחיים, כי זה לא תלוי בנו מה יקרה. אבל איך אני מחנכת... אבל אפילו שיש לי כיוון חינוך, ופתאום לילד יש קשיים מהסוג הזה, שאני לא עושה... מצפי ילד אם את עושה את הדבר הזה. מה זה קשור? מה זה קשור אבל לחינוך? That's where faith comes in. You have to believe that he has a plan for you. מה זה קשור לחינוך? קשיים של ילד לא קשור לחינוך. לפעמים אתה צריך לשנות את הדרך מחשבה שלך, את הדרך כאילו מילד לילד. לא, אבל המטרה שם היא אחרת. בואי אני אתן לך דוגמה למה אני מתכוונת. כשאני מדברת על מטרה, שנייה רגע, כשאני מדברת על מטרה, שם, אני למשל, המטרה שלי, אחת מהן לפחות, זה שיהיה לי יחסים טובים עם הילדים שלי, שהבית יהיה מקום שלא משנה מה קורה בחיים שלהם, תמיד יהיה מקום בשבילם בטוח לבוא אליו, שהם יודעים שאוהבים אותם שם. אני בטוחה שכל בית רוצה את זה. אוקיי. זאת המטרה. ולא רק בישראל. רגע, שנייה. זאת המטרה שלי שמה, אוקיי? זה שמה רחוק שמה. חלק, אחת מהם. אז בוא נדבר רגע על ילד קטן. אז ילד קטן שאמור היה להיגמל בגיל 2.5 ולא נגמל. ואנחנו כבר בכיתה ד' ועדיין כל יום צריכים להחליף מצעים. אם אני שמה במטרה שלי, אני לא נכנסת איתו לריב. אני לא יורדת עליו. איך אפשר לרדת על ילד? בטח שאפשר. בטח שאפשר. ועוד איזה שאפשר. עכשיו זה שאולי באמצע הלילה תקשיב להגיד, אוקיי, אולי הוא חולם חלומות כאלה. זה לא זאת הנקודה. אני מנסה להגיד לך איך הורים מתנהגים. אני מדברת לך איך הורים מתנהגים. הורה שילד מגיל 3 עד כיתה ד' כל לילה עושה למיטה,
ואפשר להבין את זה, אתה נכנס לתוך העניין ואתה שוכח את עצמך, אבל אם אתה זוכר מה שם המטרה שלך, אז זה משפיע על איך מתפקלת כרגע. גם שזה נורא מעצבן בפעם ה-3500, להוריד את המצעים ולחבס אותם. אין לו בעיה, לקחו אותו לכל הרופאים, זה לא זאת הנקודה. או ניקח דוגמה מיותר מעכשיו, סוס גדול בן 21, מתחצף לאמא שלו, מבקש ממנו לא להכין ארוחות בלילה במטבח, הוא נכנס עם החברה שלו, מכין, משאיר את כל המטבח בלגן, ואז למחרת גם רוצה את האוטו. אני מראה לו את הדלת החוצה. אוקיי, אבל עוד הפעם. הם כבר עברו את ה... אבל עוד הפעם, השאלה היא אם משהו עובר עליו, דפינטלי. משהו עובר עליו, אנחנו לא יודעים מה עובר עליו, משהו עובר עליו. כי הוא לא היה ככה לפני חצי שנה. אז משהו עובר על הילד הזה. אז אנחנו שואלים ככה. אם המטרה של האמא הזאת היא... זה לשמור על יחסים טובים עם הבן שלה, אז את לא יכולה להיכנס אותו למאבקים עכשיו על זה. את לא יכולה. אז איפה הגבולות? זה רק גבולות. זה לא נכון. אז איפה הגבולות? זה לא נכון. ילד בן 21, את לא יכולה להציב לו גבולות. הוא לא ילד בן 4. הוא לא בן 10. תקומי מהכיור שלך יהיה סבבה, ותגידי לו, איזה יופי, אני לא נכנסת איתך עכשיו. אוקיי, אז תריבי איתו. אין מה, תריבי איתו. כנסי לקסח איתו, והוא יעזוב את הבית, ואת לא תראי איתו 10 שנים. אז הם יודעים שאתה. אוקיי. מה שקורה, זה לעשות קרים ביחד ולפתוח את הבעיה. לא, זאת לא הבעיה. תשמעו, כשזה מגיע למצבים כאלה, הבעיה היא לא מקומית, זה משהו שיש לו כנראה גם היסטוריה, אני יודעת, לא משנה. יש לזה גם היסטוריה, אבל מה שאני מנסה להעביר לכם זה רעיון. אי אפשר לקחת מקרה ולהגיד, זה הבעיה שיש להם, זה הפתרון. זה לא. אי אפשר. צריכים קודם כל לדעת מה הכיוון שלה, מה את רוצה להשיג. מה את רוצה להשיג? את רוצה שהילד הזה ייעלם לך ולא תראי אותו יותר? אם תריבי איתו, זה מה שיקרה. במקרה הספציפי הזה. זה מה שיקרה במקרה הספציפי הזה. במשפחה אחרת, עם יחסים אחרים, יכול להיות שלא יקרה כזה טרגדיה. אבל במקרה... יכול להיות שגם נחכה לתוך השיעור כדי לדיין את הדבר. אוקיי. אז בוא נראה. אז הקדוש ברוך הוא פותח אבל את הפותח, אחרי שהוא אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, המשפט הבא... כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. אז באמת אלה המשפטים, אמרנו, תפתח להם שולחן, שים להם את הכל, ועם זה אתה מתחיל, עם עבד עברי, זה הדבר הכי חשוב בין אדם לחברו. אלה המשפטים הכי חשובים שמהם בונים חברה מתוקנת, זה נאמבר וואן, עשרת הדיברות התחילו, אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. התחיל עם הדבר הכי חשוב. אז הראשון אמור להיות הכי חשוב. זה הכי חשוב? כי תקנה עבד עברי? תקנות עבד עברי זה הדבר הכי קשה. רגע. אנחנו לא נדבר על העניין של העבד, כי עבד של התורה זה לא עבד במובן שאנחנו מבינים עבד. זה לא עבדי, זה לא כזה עבד. לא, אנחנו לא ניכנס לעניין זה, יותר חשוב הרעיון של למה עם זה בוחר הקדוש ברוך הוא להתחיל את השתתת חברה מתוקנת של בן, זה הבסיס, למה עם זה הוא מתחיל? זה מאוד חשוב לו, גם אנחנו חוזרים על זה נונסטופ, להזכיר לנו שאנחנו היינו עבדים. נכון. כי איך אתה מתנהג לעבד, זה אומר איך אתה, האנושיות שלך, ומזה לכל הכיוונים. אוקיי, אז הרבי אברהם בן הרמב״ם אומר, כי תקנה, התחיל בדין עבד עברי, מפני שהיא מצווה תלויה בגופו של בעל תורה, ובאותו נעתק ממידת החירות שהיא השורש שלה, ועליה נבלטה התורה. שמו שכתוב, וגאלתי אתכם ולקחתי אתכם וכו וכו. מה הוא אומר? עברי, יהודי, קודם כל צריך להיות חופשי לעסוק בתורה ובמצוות. קודם כל זה מה שהוא צריך להיות. בשביל זה הוא הוציא אותנו ממצרים, נכון? שנהיה לא לעבדים. הוצאת אתכם מבית עבדים שתהיו לי לעבדים, להיות עבדי השם. זה, בגלל זה הוא הוציא אותנו. אז החירות בעצם, שממנה בשבילה יצאנו, היא כדי
שנוכל להיות עבדי השם, כדי שנוכל לעסוק בתורה ובמצוות. אז זה נבנה. אז זה הוא אומר, כשיהודי הוא עבד, נלקחת ממנו החירות להיות עבד השם, ובגלל זה הוא אומר, קודם כל הקדוש ברוך הוא מתחיל עם זה. זה כך הוא אומר, הבן של הרמב״ם. אברבנאל וחזקוני, שני מפרשים אחרים, הם קושרים את העניין לשתי סיבות אחרות שבגללם זאת המצווה הראשונה. אחד, הדיבר הראשון ששמענו בעשרת הדיברות, זה הדיבר של אנוכי אשר רוצה אתכם מארץ מצרים, נכון? אז אם הדיבר הראשון מדבר על זה שהייתם עבדים, הגיוני שגם המשפט הראשון, החוק הראשון, גם יהיה מדבר על עבדים, על עבדים. הגיוני. והדבר השני שהם אומרים, שבגלל לא חשוב היה להתחיל עם הדינים של עבד עברי, זה שבגלל שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו ממצרים שנהיה לא לעבדים, זה לא שייך שיהודי יהיה עבד של מישהו אחר, מלבד של הקדוש ברוך הוא, ולכן על העבד היהודי חלים דינים אחרים מאשר על כל עבד אחר, בגלל שהוא קודם כל של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהם אומרים. אבל אני חושבת, וגם מה שאת אומרת דפנטלי נכון, אבל אני חושבת שיש עוד סיבה אחת שלא מצאתי אותה בשום מקום, ופעם קראתי אותה שהרבנית אמא דיברה משהו דומה, ואמרתי, יא, איזה כיף שאני חושבת כמוה, כאילו מצחן בעיניי. אז בואו נחשוב על זה ככה. לפעמים בני אדם עוברים בחיים שלהם דברים קשים, וזה הופך אותם להיות מאוד אמפתיים לאנשים שגם עוברים בחיים שלהם דברים קשים. ובעיקר זה הופך אותם להיות אמפתיים לאנשים שעברו דברים קשים כמו שהם עברו. אבל לפעמים קורה בדיוק ההפך. לפעמים האנשים עוברים או הופכים להיות קשים מבפנים. החיים עושים אותם קשים מבפנים. והם הופכים להיות חסינים לכאב, לא רק לכאב שלהם, אלא גם לכאב של אחרים. הם חייבים להגן על עצמם מהכאב הזה, מעבים את עצמם מבפנים, וזה יוצר מין שריון בלתי חדיר. אבל זה כמו חרב פיפיות. זה שריון בלתי חדיר מהחוץ הפנימה, אבל גם מהפנימה החוצה. קשה שתהיה אמפתיה. קשה שתהיה אמפתיה. יש גם עניין של אני עברתי את הדבר היום הזה ושרדתי, אז תסתדרי. אם אני שרדתי, תסתדרי גם את. יש נהיה מין אפתיה, שזה בדיוק ההפך של אמפתיה, מין כהות חושים כזאת של אני עבר. זאת הסיבה שילדים שעוברים אביוז הופכים להיות אביוזרים. זה אחד הדברים ששמע, וזה מקום מאוד מסוכן, וזה מקום שזה יכול לקרות, וזה יכול לקרות להרבה אנשים. ואני חושבת שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, אני לא מוכן שזה יקרה לכם. לא בשביל זה הוצאתי אתכם ממצרים. לא בשביל שתהפכו להיות אנשים כהים רגשית וחסרי רגישות לאנשים אחרים, במיוחד כאלה שעוברים או יעברו את מה שאתם עברתם פעם. אתם לא יכולים לפתח כהות רגשית. אתם חייבים להיות רגישים מאוד בעניין הזה. אתם תזכרו מה זה להיות עבד, ואל תחשבו שבגלל שאתם הייתם עבד ושרדתם את זה, זה לא נורא שמישהו אחר הוא עבד. זה נורא להיות עבד. ותהיו תמיד רגישים ותהיו תמיד אמפתיים לרגשות של אנשים אחרים. למה? ככה, כי אני אמרתי. וזכרתם כי עבד, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. יש כמה וכמה פעמים בתורה שזה חוזר וחוזר על עצמו. למה תזכור שהיית עבד במצרים? לא רק כדי שתזכור שאני הוצאתי אותך משם, לא רק בגלל זה, אלא כדי שתזכור כמה זה נורא וכמה צריך להיזהר ברגשות ובכבוד של אנשים אחרים שעומדים באותו מקום שאתה עמדת בו פעם. לא לפתח קירות רגשית, להפך. אפילו שזה כואב, להישאר במקום הרגיש הזה. לא לאבד את האנושיות, לא לאבד את החמלה, לא לאבד את היכולת לחוס על מישהו אחר, בגלל שאתה עברת את זה ושרדת ולא קרה לך כלום. זה כמו שנהיה צלקת וכבר אין עצבים במקום הזה של הצלקת. אז כן, שיהיו עצבים במקום של הצלקת. תזכרו שזה מקום הרגיש. אז אנחנו קיבלנו את החירות, ויחד עם החירות אמרנו מגיעה אחריות, אי אפשר לעשות איך שעולה על הדעת, אי אפשר ככה לשמור על החירות שלנו.
אנחנו צריכים לזכור לעשות בחירות נכונות, לשאוב מהמקורות שלנו, להבין את המסרים שהתורה מנסה להעביר לנו וליישם אותנו כאן עכשיו בחיים שלנו היום. אז כן, יש לנו תורה, אבל התורה הזאת מתחילה בבסיס שזה בין אדם לחברו, בין אדם לחברו. כתוב במשנה של אבות, אמר רבי יהושע בן לוי, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב, מכתב אלוקים הוא חרות על הלוחות, הוא מדבר על לוחות הברית, והוא אומר, אל תקרא חרות, אלא חירות, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתלמוד תורה, אוקיי? החירות היא לעסוק בתורה, אבל עוד לפני התורה, קודם כל צריך להיות בן אדם, קודם כל צריך להיות בן אדם, ורק אחר כך, כמו שאומרים, נדבר. כתוב בפרקי אבות, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. וכבר אמרו לפנינו, דרך ארץ קדמה לתורה. אז אנחנו צריכים לזכור את זה. בשבוע הבא אנחנו ניפגש, לא פה, זה יהיה ראש חודש א' אדר, שיעור לפרשת תרומה וסעודת המנים, אנחנו נתארח בבית של מאיה, אני אעביר פרטים בקבוצה של הוואטסאפ לגבי הכתובת, זה ממש פה 2 מטר. ולפני שאני משמיעה לכם את השיר שבחרתי להיום וסוגרת את ההקלטה גם, שלא יפריעו לנו, אני אקריא לכם את המילים. קוראים לשיר הזה לבחור נכון. בסוף הכל מתנקז אליי, עניין של זוויות. אני לא מבין רמזים, אולי צבעים ואותיות. מבט חטוף אל עצמי ודי, רק לא להסתכל. מה שבפנים, כבר בפנים מדי. קוראים לזה הרגל. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. אותו הכל מדבר אליי, פוגש בי בלילות, הולך מבלי להבין לאן, האם ידע לחזור. מבט חטוף מסביב ודי, יותר כבר לא אפול. יש ילד שמסתכל עליי, קוראים לזה לגדול. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור. בסוף הכל מתחבר אליי, עניין של חלומות. אם אתעורר בדיוק בזמן, אולי אוכל לזכור. אומרים יש מי ששומר עליי, נותן לי את הכוחות. עוד לא מצאתי תשובה, אבל קוראים לזה לחיות. אז השיר הזה נכתב על ידי אמיר דדון ואלעד ציטרין, מבצע אלעד דדון, אמיר דדון, מתוך האלבום שלו, קוראים לשיר הזה, איך לא לבחור נכון.